שלום כולם, כאן אקספיריו, וזה הסרטון היכרות שלי, וזה קומנטרי של סרטון היכרות שלי בערוץ, סרטון ראשון בערוץ. מקווה להרבה סאבים והרבה לייקים, מקווה, דגש על המקווה. אז היום אני רציתי להביא לכם קומנטרי שלי מבלק אופס 2. תצטער שזה לא הגוסט, כי הגוסט עוד לא יצא, זו הסיבה. אז מצטער, אני קצת מצונן, אתם בטח רואים בכותרת. אז אני רציתי להציג את עצמי לפני הערוץ החדש, בגלל שזה הערוץ החדש שלי ביוטיוב, ואני מאוד אשמח אם תפרגנו לי בלייקים או בתגובות, או אפילו בדיסלייקים, כדי שתראו לי שאתם באמת רואים את זה, את הסרטונים. כי אני הולך להעלות הרבה, אבל הרבה, ממש הרבה קומנטרים, ומצטער שאני לא כזה טוב ב-Call of Duty, פשוט לא לפני הרבה זמן קיבלתי אותו. אז רוצה עכשיו להציג את עצמי. אני סגי נרקיס מדבריה, ואני עולה כיתה ח' עכשיו, החופש הגדול. עוד 7 ימים בערך מסיימים את החופש, ואני ככה רציתי שלשנה הבאה יהיה לי כבר ערוץ מוכן, ככה מצטער על זה, יהיה כאלה הרבה בהמשך, נדמה לי. אז אני לא אעלה רק קומנטרי, אני אעלה גם מיינקראפט, אני אעלה גם כל מיני משחקים כמו משחקי אסטרטגיה, משחקים מהסטים, משחקי לחימה, משחקי יריות, כל מה שתרצו, צחוקים, פאן, מה שאתם רוצים, אני פה בשבילכם. סקייפ שלי יהיה גם בדיסקריפשן, ואני גם אפתח לערוץ עוד כמה דברים כמו טוויטר, סקייפ אני לא צריך, טוויטר, פייסבוק, ואת הדולטון נראה לי, לא יודע, את זה אני לא מבין כל כך. אז כן, אם יש לכם שאלות, אני פה בשבילכם, תרשמו בתגובות. זהו, בגדול, רק זה היה על עצמי. זה מצפה מכם שאתם באמת, תודה שאתם רואים עכשיו את הסרטון שלי. אני מודה לכם מאוד. אני הרבה זמן ניסיתי ליצור ערוצים אצלכם, אבל פשוט לא היה לי אף פעם ערוץ שבאמת יצליח לי, ולא שאנשים שאני רק מכיר ישחקו בו. כן, אני אם אתם לא יודעים עדיין, או שאתם לא רואים, אני שחקן PC, אני לא שחקן אקסבוקס ולא שחקן פלייסטיישן 3, אבל אני מתכוון לקנות את הפלייסטיישן 4, אני מתכוון לקנות את האקסבוקס 1, ואני מתכוון לקנות את הגוסט ואת ה-GTA 5, שזה משחק RPG או FPS, אני כבר לא זוכר. עדיין שתי לסוגי משחקים מדהימים שאני מאוד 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 רוצה. וחבר'ה, זה רק הקומנטרי הראשון שיהיה לי, יהיה לי עוד מלא קומנטרים, ולא בנושא הודעות מאפנות כאלה, אלא בנושאים באמת באמת חשובים, כמו על הגיימינג ועל חברים ועל כל מיני דברים שמטרידים אותנו ביום יום, שלא מטרידים, יותר לא רצויים ומעצבנים ביום יום. סתם חבר'ה, אם תרצו לשחק איתי אני ממש אשמח, ממש. סקייפ שלי כמו שאמרתי בהתחלה יהיה בדיסקריפשן, ואני מאוד מאוד אוהב לשחק עם סאבים, כי זה נראה לי ממש כיף. כי תחשבו על זה שאתם, יש לכם ערוץ משלכם, אתם באים ופשוט, אוקיי, אני ממש מצטער, אני פשוט
ממש ממש חולה. כי אני כל היום עם המזגן עליי, ואני בבית, ואין לי לאן לצאת, בגלל שאני יוצא מספיק חופשות. בוא נגיד ככה, אני לא עכשיו אשתף אתכם בכל החופשות שיש לי, כי פשוט הגיימפליי לא יספיק. ואני לא מתכוון לשים עוד גיימפליי, כי זה פשוט מכוער. סליחה, חבר'ה. זה באמת פעם אחרונה שזה קורה. אני אבלום את עצמי לפני שאני אעשה דבר כזה. אז כמו שאמרתי בהתחלה, יהיה לנו מלא צחוקים, דחקות, אנחנו נעביר קטעים ביחד, בסקייפ, בסטים, בכל דבר שתרצו. אני אעשה גם סדרה שבה אתם בוחרים מה אני עושה ובמה אני אשחק, ויהיה גם לייב סטרים, מלא לייב סטרים עם פייסקאם ומשחקים. אתם בוחרים איזה משחק אתם רוצים שאני אשחק, כי אני לא מהערוצים האלה שאומרים יאללה מה זה לא משחק כיף בכלל, אז אני לא אשחק בו. אני אנסה להבין מה כיף בו, ואז אם בכלל לא כיף לי, אז רק אז אני אפרוש. תודה חבר'ה שצפיתם בי, לייק, סאב וקומנט, ביי.